היי, חבר'ה, ראיתם את המם הזה? לפני המון זמן, קלאוס. כן, ממש מזמן. מה בקשר לפספוס הזה? מה זה ישן? ראיתי את זה לפני זה 4 שנים. טוב, אני בטוח שלא ראיתם את זה, חבר'ה. תפוח אדמה מטושטש? לא, אל מטדור. זה אסטרואיד עצום שנקרא 237, והוא עומד לחלוף ליד כדור הארץ בשבוע הבא. טוב, אתם תהיו עסוקים מדי בלהסתכל למטה לטלפונים שלכם מכדי להסתכל למעלה על האסטרואיד. ברצינות, קול ג'ו, למה אתה כל כך אנטי-טכנולוגיה? הבחור הזה משדרג את העתיקות לשלב חדש. כן, ממש רשות העתיקות. ומה לא בסדר בזה? חוץ מזה, יש לי טלפון. הוא לא כזה ישן, הוא הגיע עם חיבור למכונת פאקס והכל. הלו? הלו, זאת המאה ה-21. כדאי שתצטרף אלינו מתישהו. סופר סטרייקה, עונה חמישית, כל יום בערוץ זום, מה שבא לכם.